נועם, אני מתחילה ללמוד השנה, שנה א' בהנדסת כימיה. בחרתי ללמוד את זה כי זה מקצוע שבאמת מעניין אותי, מחקר, והשאיפה זה לעבוד בחקר תרופות בעזרת השם. ובחרתי דווקא במכללת סמי שמעון כי באמת מכללה טובה ושמעתי עליה הרבה המלצות והאחיות שלי למדו פה, אז זו הסיבה. בחרתי פה בגלל האווירה, בגלל המרצים ששמעתי שבאמת יש יחס אישי ורוצים בהצלחת הסטודנטים, וגם כי בסוף שאתה הולך לשוק ומחפש עבודה, אתה רוצה לדעת מאיזה מקומות לוקחים. ודווקא שמעתי שהרבה לוקחים סטודנטים שלמדו דווקא במכללה הזאת, ושהשם של המכללה רק הולך ומשתפר עם השנים. זה מאוד קשה לי, אני אישית הבן זוג שלי גם נמצא בעזה, אז הראש די שם וגם צריך להיות במכללה, ואני יכולה להגיד שאני פחות מסכימה עם זה שיש סטודנטים שנלחמים ואנחנו פה לומדים כאילו הכל בסדר. אבל אני כאן כי קראו לי, אני לא מסכימה עם זה כל כך. אני בעזרת השם מאחלת לכולם קודם כל לחזור בריאים ושלמים, זה הכי חשוב. ובין היתר שכמובן הם יקבלו את המעטפת הראויה להם ויצליחו להשתלב בלמידה ויתנו להם את ההקלות הנדרשים לכך ושיצליחו באמת לסיים את התואר כמו שצריך. מה שגרם לי להחלטה הסופית זה כשבאמת שמעתי שהמרצים נותנים יחס אישי ורוצים בהצלחת הסטודנטים. היי, אז שלום, קוראים לי נדב דידי. מתחיל עכשיו שנה א' בהנדסת חשמל, כאן בסמי. בחרתי בסמי כיוון שעשיתי סקר שוק, בדקתי את כל האופציות שלי, גם אוניברסיטאות, גם כל מיני מוסדות אחרים. בסוף בחרתי בסמי כי אני רואה שכאן המענה הוא הטוב ביותר בשבילי, המעטפת היא הטובה ביותר, ואני פשוט רוצה להיות המהנדס הטוב ביותר שאני יכול, ואני מאמין שכאן אני יכול להגשים את עצמי. היחס האישי והמאוד אנושי שיש כאן, בניגוד להמון מוסדות אחרים שבדקתי, שקיבלתי בעיקר יחס קר ומנוכר, שכאן זה לא קורה. ואני מאוד אוהב את זה, ולכן בחרתי ללמוד כאן, כי אני חושב שזה חשוב מאוד. קודם כל בהצלחה ובריאות איתנה. ללימודים יש זמן, קודם כל זה הזמן שלנו, של המדינה, כל אחד נותן את חלקו, ואני בטוח שהמכללה הזאת, כמו שאמרתי, עם היחס האישי והכל, תעזור גם להם להצליח ולחזור למסלול הלימודים בדרך הטובה ביותר. והרבה בני דודים שלי ומשפחה סיימו כאן את הלימודים, גם חברים, ואני רואה שהם משתלבים בשוק העבודה בצורה מאוד יפה ומוצלחת, ולכן בחרתי ללמוד כאן. אז שלום לכולם, ברוכים הבאים ל-SPE, המכללה האקדמית להנדסה סמי שמעון. אנחנו מאוד מאוד, אני מאוד מאוד מתרגשת ושמחה לראות אתכם פה היום, במיוחד היום. כולנו כל כך חיכינו לכם, שמחים ומתרגשים לראות אתכם איתנו כאן. אנחנו מחכים באמת בקוצר רוח לראות איך כל החיילים והחיילות איתנו, וכמובן את החטופים והחטופות. היום הזה הוא בשבילכם, יש לכם לוז די צפוף. אנחנו נתחיל עם ברכות. אני מזמינה את פרופסור ויקטור קגלובסקי, דיקן הפקולטה, ומשם נמשיך. שלום לכולם, מברך אתכם. יום ראשון, זה יום ראשון של לימודים שלכם, ומרגש, וזה צריך לבדל. כנראה יהיה סמסטר הכי מסובך בהיסטוריה של המכללה, אבל אנחנו מבטיחים שאנחנו נעשה מקסימום כדי שזה יהיה יותר טוב ויותר קל לכם. יש פה גם אנשים וגם אנשים שלא היו במילואים, כולם יקבלו פה תמיכה, בכל המחלקות יש רכזי מילואים, יש יועצי שנה, יש ראשי מחלקות, וההישג המכללה שלנו, אתם יכולים להגיע לכל בן אדם במכללה, אתם לא צריכים להירשם ולחכות חודשיים כמו באוניברסיטה כדי להגיע לדקן או משהו כזה, אני מתחייב בזה. כמה המלצות לגבי דברים חשובים מאוד, קודם כל להרגיש מה זה לימודים, מה זה מעבדות, מה זה הרצאות, מה זה תרגול, לא לתת מזה לברוח, למצוא שפה משותפת עם המרצה ועם המתרגם, לשאול שאלות, לא להתבייש. אני שוב לא יכול להגיד שכל כולם, אבל רוב האנשים יהיו זמינים ויעזרו לכם ויעשו מקסימום. אנחנו מאוד גאים שכמעט בכל המחלקות אצלנו יש גם תור שני, וזה קצת עוד ייקח קצת זמן, אבל כשאתם תגיעו לשנה שלישית אנחנו כבר נדבר על זה שם. אני באמת מקווה שאנחנו נחזור לחיים הטובים, שאתם כולם תחזרו ו נחזיר את הכתופים, מה שאפשר, בהצלחה לכולם. עכשיו אני מזמינה את דוקטור אבשלום גנוב, הוא ראש המינהל האקדמי.
ברוכים הבאים, כיף לנו שאתם כאן. אנחנו, כמו שטל אמרה, נרגשים מאוד, כמעט כמוכם, מפתיחת שנת הלימודים. אנחנו דחינו את פתיחת שנת הלימודים למועד הכי רחוק שאפשרי, כי רצינו לחכות לכמה שיותר חיילי מילואים שיחזרו אלינו. מי כאן משרת במילואים עדיין? מי שרת במילואים? יופי, אתם רואים, היה שווה לחכות לכם. ואנחנו מאוד מאוד מקווים שנתחיל את השנה כמו שצריך, עם שגרת הוראה כמה שיותר. בנינו מתווה מיוחד לכלל הסטודנטים לקראת החזרה ללימודים ולאוכלוסיות השונות, כולל חיילי המילואים, חיילות וחיילי המילואים, הבני בנות זוג של חיילי המילואים, תושבי העוטף וכן הלאה. יש לכם סדר יום באמת עמוס, ואני קודם כל רוצה להודות למארגנים והמארגנות של היום הזה. נמצאים איתנו גם כאן תיאטרון הפרינג', בראשם אפרת המנהלת ויואב המנהל האומנותי, אני רואה אותו פה, שהכנו לכם איזושהי הפתעה קטנה ביחד עם תיאטרון הפרינג'. נמצאים כאן שהמחלקות השונות, וכולנו כאן כדי לברך אתכם, לאחל לכם הצלחה בשנה המאתגרת והלא פשוטה הזאת. היא לא פשוטה לכולנו, אבל אנחנו בטוחים שביחד אנחנו נצלח את התקופה הזאת. וכמו שברך הדיקן, כולנו מצפים שובם בריאים ושלמים של כל חיילינו ושל כל החטופים במהרה, אמן. שלום לכולם, כמה טוב לראות את כולכם. נתבקשתי על ידי המכללה לברך, וכמובן שנעניתי ברצון ובשמחה גדולה. אני מאוד שמח ונרגש לעמוד במעמד המשמח והמרגש הזה כאן עכשיו ובשם המכללה, ולפתוח את שנת הלימודים. למרות הכל ולמרות כל מה שעברנו, אנחנו מאוחדים ואנחנו לא נפסיק. הנה המתוק של אמא, יפה של אמא, חתיך של אמא. אמא, איך התגעגעתי? מה קרה? מה את עושה פה? התגעגעתי, סוף סוף חזרת מהמילואים, כפרה של אמא. אמא, אני כל יום חוזר, אני מסביר בפיקוד העורף. וכל יום אני מתגעגעת מחדש, אמא זה אמא, לא, אמא זה אמא. טוב, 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 אמא, אני... צריך. אתה באמצע. סליחה, כפרה. לא, אני איזה, אני רק אקח איתי רגע, אני אשים את זה פה לידי. בסדר. הנה, הבאתי לך משהו קטן, אני עובדת פה בצד, לא מפריעה, בסדר? טוב, טוב. אז כפי שאמרתי... פה זה בסדר? מצוין. בסדר. אז כמו שאמרתי... אתה לא תשמע מילה. בסדר, גמור. טוב. טוב, אז... אפשר רק חיבוק אחד אחרון. אמא. אחד קטן. שלומי, תן לי. אחד קטן, גם בשעות החשוכות, בלי אמא. אמא, קטן. בסדר, סליחה, סליחה, אני געגעתי. האמאות מבינות, את מבינה. סליחה, כן. סליחה. אז כמו שאמרתי, אני מאוד שמח לפתוח את שנת הלימודים במכללה. מכללה. שום דבר לא יעצור אותנו. אנחנו מאמינים כי הלימודים נותנים אופק. והם החוסן של המכללה, של החברה, ושל המדינה. חשוב לנו להגיד לכולכם שהמכללה היא הבית. ובהזדמנות זאת לומר תודה ולהביע את הערכתנו והוקרתנו לסטודנטים המילואימניקים שלנו. כל הכבוד, כל הכבוד. אתם דור הניצחון. אתם. דעו שאנחנו כאן עבורכם ושיש לכם לאן לחזור. כפרה עליך. איזה יום, דרך איזה יפה אתה מדבר. הוא תמיד דיבר יפה, תמיד, כל הכבוד. ואני יכולה להוסיף משהו קטן. עכשיו? נו, אז מתי? מחר? משהו קטן. אבל אני באמצע. קטן, מה משלי, בתור אימא. קטן, תן לי, בסדר? טוב. נו, אז תזוז, זה גדול, תזוז.
שומעים אותי? שומעים, נכון? עכשיו אני כבר לא בטוח ששומעים, כן. סליחה, אורי, אני מתרגשת. שלום לכולם, שלום לכולם. אני אימא שלו, של מי שפה, כמו שאתם רואים אותו, הגוזל היפה שלי, המתוק הזה. באמת, אני עלתי אותו 8 קילו, באמת. אז ככה שאני, אני יודעת מה זה קושי, אתם מבינים? מה את מערבת משקל אבל? מה זה קשור משקל? בסדר, מה קרה? למה? זאת יחיל, אז מה? זאת יחיל, לא דיבר על זה בפסח, אז מה? בסדר, סליחה, תן לי רגע, תן לי שנייה. לא באמת, אני באמת, קצר. אני רק רציתי להוקיר ולברך ולהזכיר ולהוקיר את כל הנשים הגיבורות שלנו, תנו לה, תראו את זאת אישה ממדים, תראו איזה יופי, כן, תנו לה, כל הגיבורות שלנו. כל אלה שנלחמות בחזית ושומרות על המשפחה ועל הבית, כל האימהות והדודות והסבתות והאחיות והבנות דודות, כולם. טוב, אמא, אמא, ועוד אמא, משהו קטן, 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 רציתי גם לברך אותנו, אותנו שנהיה מאוחדים, שנהיה עם חזק, שנדע תמיד תמיד להיות אמפתיים אחד כלפי השני, ושנדע לקבל את האחר ואת דעותיו, שנדע שאנחנו עם אחד, רק ככה נהיה חזקים, רק ככה. תודה. סיימתי, סליחה. זה היה נורא יפה. תהי, אמאות יודעות דבר או שניים. טוב. תסיים. זאת הייתה אמא שלי, כן? היא מתנדבת סדרתית. מה זאת אומרת? אנחנו עם של מתנדבים. כולם, להתנדב, להתנדב, להתנדב. כולם. מה זה? מאז המלחמה היא תגנה 7 מיליון ספינג'ות לחיילים, וחצי טון קוסקוס למפונים. ו-70 אלף סירים של חריים, באמת. כל מי שרצה קיבל. אני אוהב כבשל, מה אני אעשה? טוב, אמא, אמא, תני לי לסיים. סליחה, תסיים. תסיים, תסיים, רק זריז, למה לא אכלתי מהבוקר מרוב הדיבורים על האוכל. הוא מפתוח? יכול להיות. טוב, אז בואו נסיים זריז. טוב, אז לסיום, אני רוצה לאחל לכולכם, בשם המכללה, שנת לימודים מוצלחת, ולשאת תפילה מעומק הנשמה. בשם כולנו, לחזרת החטופים. מה? ולשלום החיילים. מה? שישובו כולם הביתה בריאים בנפשם ובגופם. אמן. אמן. עם ישראל חי. בהחלט. תגיד. מה? תגיד להם גם. עם ישראל חי. עם ישראל חי. עכשיו אתה לא תזה, שלומי, תן לי. רגע, אבל... שיקה קטנה. אבל אם... אבל אני צריך... אני צריך להזמין שיר דוקטורי. שיר דוקטורי. נו, בואי תשירי, בסדר, בואי. תודה רבה. טוב, נשיקה קטנה. אתה אבל לא מוכן. אמא לא רואה אותך אותה מהבוקר. אתה לא מתביית? אתה לא ישן... משפחה, חברים, אולי לצאת לבילויים, שיחות עמוקות, שיחות של הנפש בלילה, להתמודד עם שינויים, ההרגלים הישנים, הנשמה במלחמה עם הקמה, עוד יבואו ימים טובים, אני מבטיח. עוד יבואו ימים טובים גם בשעות החשוכות של הלילה תמיד יהיה כוכב קטן שיעיר לך את עצמך את הדרך הביתה תמיד זה הכי חשוך לפני הזריחה מיליון רכבות דורות עד אוסטרליה מחפש רחוק את מה שנמצא לך מתחת לאף כל מכשול זה מדליה קם ונופל אבל בדרך שלך להתמודד עם הפחדים לקפוץ למים עמוקים לשחות עד הסוף, להגיע לחוף עד הלילה להאזין גם לשירים כי זמרים הם הרופאים הכי טובים שיש למדע להציע עוד יבואו ימים טובים אני מבטיח עוד יבואו ימים טובים גם בשעות השוחות של הלילה תמיד יהיה כוכב קטן שיעיר לך את עצמך
עצמך את הדרך הביתה, תמיד זה הכי חשוב לפני הזריחה. מיליון רכבות, דורות עד אוסטרליה, מחפש רחוק את מה שנמצא לך מתחת לאף, כל מכשול זה מדליה, קם ונופל אבל בדרך שלך. שוחות של הלילה תמיד יהיה כוכב קטן שיעיר לך את עצמך את הדרך הביתה. גם בשעות החשוכות של הלילה תמיד יהיה כוכב קטן שיעיר לך את עצמך את הדרך הביתה, תמיד זה הכי שוב לפני הזריחה. מיליון רכבות, דורות עד אוסטרליה, מחפש רחוק את מה שנמצא לך מתחת לאף, כל מכשול זה מדליה, קם ונופל אבל בדרך שלך. תודה רבה לשיר דוקטורי, תודה רבה לכם, בשם המכללה אנחנו מאחלים לכם המשך יום נפלא, בשורות טובות, אמא שלי לא תפריע לנו עם הנשנשת בחוץ, שיהיה לכם המשך יום נפלא, תודה רבה. תודה רבה לתיאטרון הפריד, אנחנו נמשיך עכשיו להקריא קצת את הגופים השונים במכללה. החל משבוע הבא, כל יום משמונה בבוקר עד עשר בלילה, ובימי שישי משמונה בבוקר עד החום. אוקיי? אז אתם עכשיו, כולם, מבטיחים שאני אראה אתכם בספרייה, נכון? מה יש לנו בספרייה? בספרייה יש לנו גם מרחבי למידה, גם חדרי למידה, גם מרכז הדפסות, וכמובן אוסף הספרים שלנו, שהוא הספרים שלכם. יש לנו ספרים אלקטרוניים, בעצם רוב האוסף שלנו אלקטרוני. אתם מוזמנים כבר ביום ראשון, בהרצאה הראשונה שלכם, לבדוק עם המרצים שלכם איזה חומרים אתם צריכים, איזה חומרים אתם לא צריכים. עוד מעט יסבירו לכם על מערכות הספרייה, מערכת אחת מאוד חשובה, קוראים לה מודל. במודל יש לכם שם את תוכנית הלימודים ואת כל חומרי הלימוד שאתם צריכים. אנחנו פה בשביל לעזור לכם ללמוד. לא נוכל ללמוד במקומכם, לא נוכל להתבחן במקומכם, אבל לעזור לכם להצליח, אנחנו פה, ואנחנו מבקשים שתפנו אליכם בכל מה שאתם צריכים. יש לנו צוות בספרייה שהוא פה ותפקידו לעזור לכם. אוקיי? אז חשוב לי מאוד לדעת ש... יש לנו במודל קורס, חשוב שתרגילו, זה קורס תורה לתואר ראשון, קורס מקוון שקוראים לו הכרת הספרייה. יש בו שמונה המצאות קצת צוות עניוניות מאוד. הקורס כבר פתוח, תוכלו כבר היום להתעניין בו, לקרוא קצת. מי שלא אוהב בסרטון וידאו יש מצגת, מי שאוהב סרטון וידאו יש סרטון וידאו לכל המצאה, ויש לנו פינה מאוד מאוד קצרה, שבעצם כל הקורס הזה תכווין אתכם לאיך להתנהל בספרייה, אוקיי? איך לחפש את הספרים שאתם צריכים, מה יש לנו, מה אין לנו, וכל מה שאתם לא מוצאים, כל מה שאתם מתקשים, יש לכם כתובת לבוא אלינו, יש לנו מייל, יש לנו טלפון, אנחנו מאוד רספונסיביים ואנחנו נעזור לכם בכל מה שאתם צריכים. וכמובן, תעברו את הקורס, זה חלק מהתוכנית שלכם, תעברו את הקורס בהצלחה, וכבר אתם יכולים לשים וי על אחד הקורסים שלכם, אוקיי? קורס מקוון, קצר, ענייני, מאוד מאוד נהיר, פתוח לכולם עכשיו הקורס, ותוכלו לעשות.
אם יש לכם שאלות, עכשיו זה הכל ברור. תודה רבה לכולם, לכולכם, שיהיה לכם המון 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 בהצלחה. נזמינה לכאן את גברת חיה קדוש, נציגת הדיקנה, שתסביר לכם המון המון דברים חשובים על הדיקנה. בבקשה. בוקר טוב, ברוכים הבאים לסמה שערומו. אני נציגת הדיקנת, ומישהו יודע מה זה דיקנת? מכירים את המילה הזאת? לא ממש. אז דיקנת הסטודנטים זה גוף שדואג לרווחת הסטודנט. זה גוף שהוא בעצם מנסה לנטרל לכם רעשים במהלך הלימודים. הוא קשר בין הלימודים האקדמיים לבין עניינים רגשיים, אישיים. אז חשוב שתכירו את הפונקציה הזאת ומה יש לנו להציע לכם. אז יש את העניין הכלכלי, שכל העניין של המלגות והלוואות זה משהו שאפשר לבקש ולנסות להגיע אלינו ולראות למה אתם זכאים. אני רק אציין כמה דברים כלליים שיכול להיות שככה יגעו בכם. יש מלגה כללית שהיא מלגה על רקע סוציו-אקונומי, שאתם מוזמנים להגיש, כל מי שמרגיש שהוא צריך. הכישורים, הכל נמצא באתר האינטרנט שלנו. תיכנסו ותמצאו את דיקנת הסטודנטים, וכשתפתחו את זה אתם תראו סיוע כלכלי, סיוע לימודי, סיוע רגשי, אז אתם תדעו על מה ללחוץ ושם פתחו כל האופציות. המלגה הסוציו-אקונומית, המלגה הכללית הזאת, תיפתח בשבוע הראשון ללימודים, לא עכשיו. אנחנו פשוט נותנים יותר זמן לסטודנטים לחזור מהלימודים וגם להיכנס לעניין הזה. ללוחמים ותומכי לחימה, סטודנטים שהם עד 5 שנים ביום השחרור, יכולים לנסות להגיש טפסים לאימפקט. אימפקט זאת מלגה שנפתחת במרץ, אוקיי? והיא נפתחת והיא נסגרת ממש מהר, כלומר אתם תירשמו וזה יהיה לשנה הבאה שלכם. היות ומרץ זה ממש אוטוטו, אז כדאי שתיכנסו ותירשמו. מלגה של $5,000 לכל שנת לימוד עד סוף התואר. לכאלה שעברו 5 שנים ביום השחרור שלהם, יש מלגה נוספת שהם יכולים להיכנס אליה, שנקראת CZCA קנדה, מלגה על סך 15,000 שקלים, אוקיי? זה הרישום הוא כבר עכשיו, אתם יכולים להיכנס לאתר, הכל הגול מופיע שם, ואני מבטיחה שמי שירצה לשאול שאלות יוכל למצוא אותנו בדיקנת הסטודנטים בקומה השנייה, או להתקשר, יש את כל הפרטים. סטודנטים מהעדה האתיופית, עד ה-28 לינואר, יש מלגת מרום שאתם יכולים להגיש, גם כן כל הפרטים נמצאים באתר, ויש את מלגת חרבות ברזל, לכל הסטודנטים ששרתו במילואים, אפשר להיכנס למלא את הטפסים ולהירשם. בסדר? אז זה העניין הכלכלי. מעבר לעניין הכלכלי שדיקנת הסטודנטים מציע, יש את מרכז התמיכה. מרכז התמיכה מטפל בכל מיני עניינים, גם רגשיים, במידה וצריך להביא שם הפניות לשירות הפסיכולוגי, מי שמרגיש צורך, מי שרוצה לדבר עם מישהו מוזמן. מעבר לזה, יש טיפול בסטודנטים עם לקויות למידה. כל מי שצריך התאמות, למי שיש אבחונים, מי שרוצה להגיש את זה, אז הוא מוזמן להגיש. אני רק יוסיף ואגיד שעד ה-10 למרץ ניתן להגיש את האבחונים במידה ויש לכם כדי לקבל את ההתאמות. מי שיגיש לאחר מכן גם יקבל התאמות, אבל לא מבטיחים שזה יהיה לסמסטר הנוכחי הזה. אז כדאי שתעשו מאמץ ותגישו את זה מבעוד מועד. כל מה שקשור לנושאים אישיים, אז כמובן אתם יכולים לבוא ולדבר, ואפילו להגיד משהו שאולי לא ציינתי פה, ואתם מרגישים שאתם צריכים עזרה, תבואו, תציפו את זה, וננסה למצוא את הפתרונות. אז מה עוד מרכז תמיכה? זה תפקודי למידה, עניינים וצרכים רפואיים, כאלה ואחרים במידה ויש, ובעקבותיהם אתם צריכים איזשהם התאמות. כל מה שקשור לטיפול על בסיס המתווה, מי שהיה במילואים, אז זה כבר דרך מינהל הסטודנטים, ויסבירו לכם את זה בהמשך.
יש את העניין של הסיוע הלימודי, ואני מניחה שהתקופה הזו היא תקופה קשה, גם ברמה הרגשית, כל אחד מכיר מישהו שבגילויים, ובכלל במדינה שלנו קצת קשה, וקצת קשה להיכנס לעניין הלמידה. אז לצורך העניין הזה יש לנו כמה נושאים שאנחנו מנסים לעזור. קודם כל יש סדנאות מאוד מאוד טובות ויעילות, ואני ממליצה בחום להיכנס. כל שבוע נפתחת סדנת חוסן מסוימת, היא מתקיימת בשעות שונות, כל יום בשעה אחרת, ככה שזה מאוד נוח להירשם. אז פשוט תיכנסו לאתר ותרשמו, זה יכול מאוד מאוד לסייע לכם, זה בשבילכם, זה ממש ממש יכול לעשות לכם חיים קצת יותר מאורגנים וקלים. תירשמו, זה בעניין הסדנאות. מעבר לזה יש סיוע לימודי, בשנה א', יש לכם את האפשרות לקבל חונך אישי לסיוע לימודי. החונך הוא סטודנט כמוכם מאותה מחלקה, סטודנט שהוא עם ציונים גבוהים, הוא מצטיין, והוא יוכל לעזור לכם להיכנס ככה לתלם בצורה קצת יותר נוחה, נעימה, עם תפקוד הרבה יותר גבוה. אז כל אחד מכם שמרגיש צורך או רוצה לעזור בזה, להירשם אצלי, לי קוראים חיה, כל הפרטים שלי נמצאים באתר האינטרנט, אתם מוזמנים ותעשו את זה כמה שיותר מהר, כי אנחנו כבר מתחילים בשיבוצים. מעבר לחונכות האישית הזו, יש גם תגבורים פרטניים וקבוצתיים, ולשנים מתקדמות יותר מארגנים במחלקות גם כל מיני תגבורים קבוצתיים, ובאמת, מי שמרגיש צורך שיבוא, שיגיד שהוא צריך עזרה, אנחנו נעזור לכם, ויש הרבה מה לעזור. אני רק יוסיף ואגיד שיש לנו גם, אתם שנה א', אבל יש לנו גם שנה ד', וגם לפני זה, יש כל מה שקשור לענייני קריירה והכוונה ואיך כותבים קורות חיים, אז יש לכם גם באינפוט וגם באוטפוט מי שיעזור לכם ככה להתפרנן, רק שתדעו שיש פונקציה כזאת. וזהו, יש שאלות? אז אם יצאו פה עוד שאלות, אתם מוזמנים לפנות אלינו, ונעשה לעזור. בהצלחה. פיק, יושב ראש אגודת הסטודנטים בבאר שבע. טוב, שלום לכולם, קודם כל ברוכים הבאים, אני מומואל, זה אביב, פיקו היושב ראש של האגודה. אני הרמ"ד אקדמיה, מה שאומר בעצם שמבחינת מה שקשור לסטודנטים בהקשר של המכללה, מהצד של האגודה, פונים אליי, אנחנו יושבים בבניין G, בסדר, שנמצאת הקפיטריה, בקומה G, אתם הולכים שמאלה, אתם רואים שלט, האגודה, כל מה שאתם מסתכלים אתם יכולים לקרוא את אצלנו. עכשיו כמה דברים לפני שנתחיל להסביר על מה מי יש כמה למה. אם אתם קודם כל בשביל לזהות שאתם סטודנטים, בשביל כרטיס סטודנט, בשביל כרטיס סטודנט כבר זה לא פיזי, זה אין לנו כל פעם. אתם מוצאים את האפליקציה, אוקיי? אתם יכולים לעשות את זה אפילו עכשיו, אני אעשה את זה איתכם. מוצאים את האפליקציה של סמי, מי שלא הוריד זה בעיה כבר. מוצאים את האפליקציה בצד שמאל או ימין, תלוי עם הפלאפון שלכם באנגלית או בעברית. אמור להיות לכם סימן של כרטיס סטודנט קטן, לוחצים עליו, מאשרים כל מה שצריך לאשר, זה לא באמת אומר משהו, אוקיי? אבל יש לכם כרטיס, עם השעה ולמטה להראות בסטאר שלכם, שאתם עכשיו, וזהו, זה קבל לכל מה שאתם צריכים לבחינת הכרטיס סטודנט, שני להראות את זה בכניסה המכללה, ואז ועד למשרות ולא משנה. זה מבחינת זה. מי שלא עובד לא יכול לבחור את זה לעבודה ונסביר לעבודה. בנוסף, מבחינת העניין של המדור האקדמיה, אנחנו גם אחראים בכל המערכים שקורים, סבבה? אנחנו מגיעים לתקופת מבחנים, לפני המבחנים יש הרבה סטודנטים שלא מרגישים בטוחים, התגבורים לא מספיקים להם, ההוצאות לא מספיקים להם,
ואנחנו פותחים בעצם מרתונים שאתם מבקשים, זאת אומרת שאם יש קבוצה של מעל 10 סטודנטים, 15 סטודנטים שרוצה לבצע מרתון, אז אנחנו עושים מרתונים מטעם האגודה, בעיקר לחברי האגודה, אוקיי? עכשיו מי שלא יודע אם הוא חבר האגודה או לא חבר האגודה, הוא חבר האגודה כי זה הברירת מוכלל, במידה ואתם לא רוצים להיות חבר האגודה, זה רכב במדור אישור, ואם אתם לא חברי האגודה ואתם כן רוצים להיות, אז זה גם במדור אישור. אז זה מבחינת המרתונים, כל מרתונים שתרצו לפני התקופה מפעלים, גם אם זה בקיץ, בסמסטר ב' א', לא משנה, אתם שולחים בקשה דרך האתר של האגודה. אתם שולחים בקשה באתר של האגודה, אופציה למרתון, בקשת מרתונים לפי שנה, סמסטר, מחלקה. והנה בעצם האתר של האגודה, אני אסביר לכם קצת בעצם מה רלוונטי לכם. תודה רבה. ויפית, יושב ראש האגודה פה בהכללה. כמו שמענו אסביר לכם, כל הדברים של האקדמיה פה במקום. עוד שעה כבר אם יש לכם שאלות, יש לנו פה גם באתר, עוד קצת בבנייה. לא שומעים. יהיה לנו השבוע במכללה, באפליקציה של המכללה, יש לכם למטה כתוב אגודת הסטודנטים, ביום, יומיים, שלושה גג הקרובים. יש שם אזור אגודה, יהיה לכם שם הטבות, יהיה לכם שם דרושים, כל מיני דברים שאנחנו מוסיפים לשם, אירועי תרבות, יהיה לכם לוח שנה, הודעות מהקמפוס, מלגות, כל מה שנוגע בכלל גם למכללה וגם לאגודה, יהיה לכם בתוך האזור אישי, אתם תוכלו לראות שם. אז אם פתח למטה, אנחנו גם נוציא הודעה על זה. כרטיס סטודנט, מה שהוא אמר, זה שאתם פותחים את האפליקציה, מצד שמאל למעלה יש כמו ציור של כרטיס, אתם לוחצים עליו, אישור, ונפתח לכם כרטיס סטודנט. אם למישהו יש בעיה, כרגע אתם לא יכולים להיכנס למכללה עם זה, אם אין שם תמונה או שזה לא נפתח לכם, אתם תצטרכו להיכנס עם אפליקציה של המכללה, ותעודה מזהה זה חשוב, כי לא יכניסו אתכם פה בשערים. אנחנו בכמה ימים הקרובים נפתח את ההגרלות, חדרי כושר וחנייה. הגרלת חנייה זה נותן לכם זכאות לבוא ולהיכנס עם הרכב פה לתוך המכללה, אנחנו נפרסם פרטים מלאים ותקבלו על זה הודעה, איך מתבצע הרישום, איך מתבצע את ההגרלה, הכל. החדרי כושר, כל סטודנט פה שזוכה בהגרלה של החדרי כושר, בוחר חדר כושר למימוש פה, זה בבאר שבע, אופקים ולימונה, אתם בוחרים חדר כושר שבא לכם להתאמן בו, אנחנו מסבסדים לכם 500 שקלים ממחיר המנוי שם. זה אתר אגודה. גם באפליקציה שזה יפנה אתכם לאתר אגודה, אתם תיכנסו לאתר הזה. פה למעלה, ליד המדור האקדמיה, תרבות, ספורט, כל האזור הזה, יהיה לכם נגיד הגרלת חנייה, הגרלת חדרי כושר, בלי קשר, אנחנו גם ניתן לכם קישורים מתוך האפליקציה לצאת לאתר הזה. מי שיש לו איזושהי בעיה, פשוט נכנס לאתר, זה scb7.co.il. יופיע לכם למעלה בשונית, יופיע לכם פה הגרלת חדרי כושר וחנייה. הטבות מאוד מעודכן, זה גם לא יעודכן, זה כבר יופיע לכם בתוך האפליקציה, כל ההטבות. הטבה כרגע שאנחנו עובדים איתה, שכבר רצה, שאתם יכולים להשתמש, יש לנו את הקמפיין פה בעיר, מועדון פרנדס. כל סטודנט פה במכללה מקבל מועדון חינם, זה לא, אין יותר עלות לסטודנטים שלנו פה. אתם, פשוט יש איזה קישור שאנחנו גם נפרסם אותו, אתם ממלאים פרטים ויש לכם מועדון חינם. יש לכם את המדור האקדמיה. יש פה פרטים, הסבר על מה הולך להיות, יש את המרתונים שאנחנו עושים כל שנה, אנחנו עובדים עכשיו על דרייבים וסיכומים לכל המחלקות. יש פה טלפון אגודה של מנו, שאפשר לדבר איתו ולשאול, יש לכם פה קישור בתקנון מכללה, המרתונים, אתם יודעים לקרוא. מדור תרבות, אנחנו עוד שנה עושים פה אירועי תרבות, השנה אנחנו קצת נתחיל אותם בסגנון אחר בגלל הלחימה. כל המשרתי מילואים פה למיניהם, יש לכם מקרנה אצלנו באגודה שאתם יכולים לבוא לאסוף, ההוקרה כזה. המשך אירועי תרבות, כדי שתוכלו לראות מה הולך להיות, יש לנו גם את האינסטגרם פייסבוק שלנו, שיש לכם פה קישורים באתר למעלה, שאפשר להיכנס לעקוב ולראות מה אנחנו עושים. צריכים כרטיס סטודנט, אנחנו מורידים את זה, זה לא יהיה, יש לכם את הדיגיטלי. יום ראשון יש לנו גם את יש לנו ביום ראשון את הפתיחת שנה, שבעצם כל המכללה מתחילה ללמוד, כל השנים, ויש גם את החלוקת מתנות מטעם האגודה. אנחנו הולכים לעשות את זה מתחת לאיפה המעליות המרכזיות, הולכים לעשות שם עמדות, אתם באים, מציגים, נותנים תעודת זהות. אתם בתור שנה א' מקבלים, יש לכם אופציה, או תיגר,
זה עוד תיק גב של סוויס, צצה, עוד תיק מחשב, בסדר? ועוד כמה דברים בנוסף שאתם מקבלים. זה מבחינת זה ביום ראשון, תבואו, תיקחו, אם יש לכם עוד שאלות, אם יש לכם עוד... כפי שניתן לראות. הנה, ראיתם? קיבל קידו. אז אתם מקבלים תיק מבחינת, יש עוד מתנות מן הסתם, כמו שאפיק אמר, גם מבחינת מילואים לי, כאילו תבואו לאגודה, מגיע לכם עוד איזה שי קטן, איזה נדרמן קטן, פנסים, סדר, עוד שטויות. כמובן, להראות צו מילואים, מה נעשה זה ככה. עוד מידה על המילואימניקים, בסופו של דבר, גם אני מילואימניק, גם אפיק מילואימניק, ואנחנו עדיין עובדים. ואם יש לכם בעיות, אם יש לכם תקלות, לא אמור להיות באמת המכללה, ממש ממש בעדל וממש ממש רוצה לעזור. עדיין, אם יש לכם בעיות, משהו לא מסתדר, תפנו אלינו, דברו אלינו, כל מה שאנחנו נצליח לעשות ויכולים לעשות, ניתן לכם, בסופו של דבר, אנחנו גם סטודנטים. אני סטודנט לבניין, אפיק סטודנט לחשמל, ואנחנו איתכם באותה סירה בדבר. אם יש למישהו בעיות, תקלות, ועכשיו גם כך שאלות, אתם מוזמנים לשאול, ושיהיה לכם המון המון בצלחה. שאלות? יש לי שאלה. כן. אם מישהו לא יכול להגיע להריד ביום ראשון. זה גם יום שני. אוקיי. היריד... גם אם לא, אתה יכול לבוא לאגודה ותבלי מה שצריך. היריד יהיה בעיקרון יום ראשון. יום ראשון הולך להיות היריד, זה יהיה יום ראשון. חנוכת מתנות תתבצע ככל הנראה כל השבוע, אנחנו גם נעדכן על זה. אם היא לא תהיה כל השבוע, אפשר פשוט לבוא לעשות ממשרדי האגודה. בנוגע למה שהולך להיות ביריד, אנחנו עשינו פה גם איזה שיתוף פעולה פה גם עם המנזה החדש, עם הקייטן רפאל פה. אנחנו נותנים פה לכל סטודנט קפה ומאפה מתנה מאיתנו בקפיטריה. אם יום ראשון רצה לכם לבוא לאסוף, אתם יכולים יום שני, אבל זה עד יום רביעי גג. זאת אומרת, מי שבא יום חמישי לאסוף, כבר אין. אתם יכולים ראשון, שני, שלישי, רביעי, אנחנו לוקחים לחשבון שיש פה הרבה גם שלומדים בזום, שלא מתאפשר להם, יש להם אילוצים, כל בסדר, אנחנו נביא לכם. לא נביא לכם, יהיה עוד אירועים, זה לא שאנחנו מסיימים את השבוע וזהו, גם אם זה לא יהיה, יש לכם תכף עוד אירועים, יש פורים, יש פסח, יש בין לבין דברים שאנחנו עושים. יהיה לכם גם חלוקה פה של שתייה חופשית שאנחנו נוציא החוצה לחלק, שתייה קלה וזה. מתנות פתיחת שנה, זה מה שהוא אמר, יש לי גב, אני תקצד. אם איזושהי סיבה ויש לנו עודפים, יש לנו עוד מתנות שאנחנו מחלקים, תרצו משהו אחר, פרטנית אפשר לעזור לכם, אבל זה גם זה לא יהיה בהתחלה בגלל העומסים שיש לנו על החלוקות. בהצלחה. אם יש מישהו פה עוד שאלות, אנחנו קודם צריכים לומר אגודה או עד שתיים, יש גם טלפונים שלנו פה באתר, אם עוד מישהו צריך, נותן לכם טלפון על הלוח, ניתן לו, יכולים לדבר איתנו מתי שבא לכם, שלום.